relação a ser Jordan. Estamos certo. Eu mesmo, pá. Aí que depende. בשם הסנהדרין, בשם ותיקי הפלוגה לדורותיהם, ובשם שאר הבני זונות שפה איתי בחדר. לוי, שבע יפיוב בפלוגה! מה רמבו? אין עבודה? שכחת משהו. מה אתה רוצה? אין לצאת מהכלים בשלב זה. חוץ אין את השכל, הוא פשע שם.